הרבה שנים חשבתי על זה, איך בעצם, מה לעשות עם כל המוזיקה הזו של עם שחי מאות שנים שם בקווקז, העם היהודי, שבט היהודי, ויצר תרבות, יצר שפה, יצרו דברים. קהילה היא הייתה חיה. היא חיה, כאילו לא הייתה מחשבה שתתפרק. רציתי להיכנס יותר עמוק, לראות בעצם ממה, מבחינה תרבותית, מוזיקלית, ספרותית, לינגוויסטית, ממה העם הזה בנוי. התחלתי מבתי כנסת. תיעדתי מוזיקה של בתי כנסת, כל בתי כנסת שהיה בקווקז. בהתחלה אנשי קהילה לא הבינו למה אני צריך את זה בבתי כנסת, למה אני מקליט. אז לא בא ממחשבה להקליט כיוון שזה הולך לאיבוד, אבל מן הסתם יצא ש90% מהאנשים שהקלטתי הם לא בחיים. עשי שלום במרומו וברחמו, יעשי שלום על כל עם ישראל, ואחרי זה התחלתי לאסוף שירת נשים. זה שירי ערש, שירי לידה, שירי עבודה ושירי קינות. זה רפרטואר אדיר, ושם אני רואה בעצם את הלב-ליבה של עם יהודי. לא רק בבית כנסת, אלא גם שם בשירת נשים, הרי משם התחלנו את העם, משפת האם, לא מאמא, משל ערש. השפה הזאת הולכת ונעלמת לאט לאט. היהודים עלו חלקם לארץ, חלקם לארצות הברית. הדור החדש מדבר עברית, השפה הג'אורי הולכת ונעלמת. עכשיו נשאר בעצם תיעוד של החומרים האלה שאבא שלי תיעד. מה שקרה גם בעצם בקווקז זה שהגיעו הסובייטים, הרוסים והמערב, ואיכשהו הכלים המזרחיים, האותנטיים, לאט לאט איבדו את מקומם ונכנסו כלים יותר חזקים ומסיביים כמו אקורדיון או הרמוניום אסיאטי והקלרינט. והכלים כמו סאז וקמנצ'ה וטאר ירדו לשוליים. אז מה שקורה עכשיו, אנחנו מחזירים את הכלים העתיקים, את השורשים, את איך שניגנו את המוזיקה הזאת פעם. החלום שלי, לא רק מוזיקה יהודי קווקז, מוזיקה כל עדות ישראל, בשפת האם שלהם יהיה חלק מתרבותנו. לפחות שיר אחד, שתיים, בשפת האם חייב לשמר. כל אחד מחברי ההרכב הזה נבחרו לפרויקט הזה. הם כולם אחד מאמינים במוזיקה. המוזיקה זה התורה שלהם. הם עובדים את האל דרך מוזיקה יום-יום. אז בגלל זה כאילו מחדש, ושזה עושים ילידי הארץ, וזה מחדש, זה בשבילי נכס תרבותי. לעשות את זה בצורה שורשית ומעמיקה, ועם כלים אורגניים וסאונד כזה, זה כאילו משהו שהוא פעם ראשונה קורה, נראה לי בכלל, וזה הולך להיות מדהים, נראה לי.